Music, technology, fun. סאבסקוונט 37 של מוג הוא סינתסייזר אנלוגי, פרפוני עוצמתי, עם חתימת סאונד ייחודית שהפכה אותו לקלאסיקה כשהוא עדיין על קו הייצור. הוא מכיל 40 נובים ולא פחות מ-74 מפסקים, מה שהופך אותו לחיית סינתזה וגן עדן למעצבי סאונד, כשיש לו מסך קומפקטי וגישה מהירה ונוחה מאוד למאות פריסטים שתוכלו לשלוף או לשמור בקלות. ריבוי הכפתורים מאפשר עבודה ישירה מול פרמטרים רבים מאוד, ללא הצורך בכניסה לתפריטים מורכבים. סאבסקוונט 37 מגיע עם מקלדת איכותית ב-37 קלידים, ויש בו סיקוונצר וארפג'יאטור מעולים, לצד הלדר פילטר המפורסם של מוג, עם מנגנון המולטי דרייב המדהים. בנוסף לאלה, תמצאו בסאבסקוונט אפשרויות מודולציה רבות, ותוכלו לנהל אותו באמצעות תוכנת האדיטור החינמית של מוג. גודלו של הסינתסייזר הוא האיזון בניידות נוחה מצד אחד, ועבודה יעילה וקריאטיבית מצד שני. עוד פרטים באפשרות הזמנה, תמצאו באתר של קילומבו.